אני אחרי יום עבודה ארוך, רק רוצה להגיע הביתה, לנשום אוויר ולהיות עם רוני. ובמקום זה אני תקועה על הכביש מותשת. אם זה המצב עכשיו, איך יראו השנים הבאות שלי? זה קטע מתוך הספר שלי, המסע לחופש כלכלי. ספר שכתבתי שמספר על הסיפור הזוגי שלי ושל רוני, על הדרך שעברנו, מהתנהלות כלכלית נכונה עד להשקעות שיצרנו. רציתי להגיד את האמת שאף אחד לא מספר, שהדרך למעלה רצופה כישלונות לצד ניצחונות. כשהתחתנו התחלנו הכל מאפס. בעצם קיבלנו קצת מתנות מהחתונה, היה לנו רכב קטן, שכירות של קרוון, ומשם לאט לאט התפתחנו, לא רצינו להישאר במקום, רצינו להתקדם, רצינו לעלות למעלה, ובעצם זה גם עבודה זוגית שלנו. בעצם לאט לאט למדנו איך להתנהל נכון, איך לדבר על כסף מבלי להגיב, נכון. איך להתחיל להשקיע, כל אחד לפי מה שמתאים לו, כל אחד הביא את הצד שלו ואת הראייה שלו. בספר תוכלו לקרוא בדיוק מה שעשינו וכל הסיפור שעברנו. המטרה שלי הייתה להנגיש את הסיפור הזה ולהנגיש ולעזור לעוד זוגות לצעוד יחד במסע לחופש כלכלי, לאט לאט להתחיל לדבר עם כסף ולאט לאט להתחיל ליצור השקעות ולהגדיל את המצב הכלכלי שלכם. הספר המסע לחופש כלכלי הוא הסיפור הזוגי שאנחנו היינו צריכים לפני 7 שנים כשהתחלנו את דרכנו בעולם כזוג צעיר. עכשיו אני כתבתי אותו כדי להנגיש אותו לכולם, כדי ממש לראות את הדרך ואת המסע שעוברים יחד עם כל הנושאים הכלכליים שצריך לעבור. אני מזמינה אתכם להיות שותפים בפרויקט, לעזור לנו להוציא את הספר לאור. פה למטה תוכלו לבחור את שורות, מהספר בהקדשה אישית ועד הרצאות, סדנאות זום, מה שרק תרצו ותוכלו, כדי לעזור לנו להוציא את הספר לאור וכדי לשנות את העתיד הכלכלי שלכם.